שלום כולם, כאן בועז פיילר, שבת שלום, נדמה שאתם צופים. התחזית האסטרואוגית היומית ל-30 ביולי. נתחיל בזה שאורנוס, הכוכב שאחראי על המוח הגבוה שלנו ועל המחשבות שלנו, שלום, ג'ורג'יה, מה שלומך? אתה רוצה לבוא? בבקשה. <laughs> אורנוס, שהרבה פעמים אומרים שהוא האוקטבה הגבוהה של מרקורי, שאחראי על התקשורת שלנו והמחשבות שלנו. אז גם אורנוס אחראי עליה, אבל הוא אחראי יותר על תקשורת מתקדמת, ממוחשבת. כל מה שנע מהר, אווירונים, אוויר, תעופה, אורנוס נכנס לרטרו וישב ברטרו בחודשים הקרובים. זה קצת כמו רטרו של מרקורי, אנחנו יכולים לחוות תקלות בתקשורת, במיוחד בתקשורת אינטרנטית, מתקדמת, כל מה שנע מהר מהבחינה מה הזאת. ונמשיך לתיאור של היום. היום ירח בתאומים במרובה ליופיטר, לא לבקש יותר מדי היום, להיות צנועים, להישאר בצניעות. דווקא היום שבו הרצונות שלנו יכולים לצאת מגדר הרגיל, אנחנו יכולים להתעקש, להתענג ולאכול עוד תרוסת עוגה, לשבת במזגן, לא נעים לנו פה, לא נעים לנו שם, לא, דווקא היום לקחת את זה הרבה יותר בצניעות והרבה יותר בענווה ולהסתפק במה שיש. מרובע חירון יכול לגעת לנו בנקודות מאוד מאוד כואבות. נקודות שאנחנו כבר מכירים, יכולים להיות In Touch With Our Pain. ביום שבת הזה, בצהריים, ואין לנו הרבה סבלנות, יש 150 למרס, אנחנו יכולים להתעצבן ולהיפגע נורא מהר, והרבה הרבה רגש באוויר עם תקשורת שיכולה להיות אגרסיבית מדי, מרקורי, מרובה למרס. מה אנחנו עושים עם כל הדברים האלה ואיך אנחנו צולחים את כל זה? יש דברים שבאים לעזור לנו, קודם כל השבש נמצאת במשולש. לשבתאי, זמן שאנחנו בסך הכל יכולים להסתכל קדימה ולהיות אחראיים יותר, יכולים לברור את המוץ מהתבן ולהבין מה ההשפעות הרגעיות שצריך לשים אותן בפרופורציה ומה ה ה היעדים ארוכי הטווח שהם חשובים יותר מבעיות היומיום. אז באמת, לה להוציא את הראש ממה שמסבך אותנו ביומיום ולהסתכל מעבר אל הימים, להסתכל על האופק, להסתכל על מה שחשוב באמת, זאת עצה ראשונה שיש לי לכם. עצה שנייה, תהיו רגועים מהרגיל, דברו ב ב ב ברוגע ובהתחשבות גבוהה מהרגיל ותימנעו מפגיעה באחרים שהיא סכנה בימים האלה. ודבר שלישי, כפי שאמרתי בהתחלה, להסתפק במועט ולהוקיר תודה על מה שיש. שלושת הדברים האלה יגרמו לכם לצלוח את היום במה שנקרא באנגלית Flying Colors. אז לא לשכוח, אני מקים קבוצה. ללימודי הבסיס באסטרולוגיה התפתחותית. תתחיל בשלישי לאוגוסט, אנחנו מחפשים עדיין שני אנשים שיצטרפו אלינו לקבוצה האינטימית בפורמט וובינארי. ניתן להצטרף לשיעור בקלות מהמחשב האישי או מהטלפון החכם בכל מקום שתהיו בעולם, ואני אשמח לראות אתכם איתנו. פרטי התקשרות איתי בשקופית לאחר הסרטון. תודה רבה, ושיתחיל שבוע טוב. בועז פיילר וג'ורג'יה, להתראות.